אתה חונק אותו! בעצם אחריו נדחפתי. הוא טוען שמשכתי לו בחולצה, סמוי, והוא גורר אותי לאוטובוס הצורים. הוא עיתונאי! בדרך אני מראה לו שאני עיתונאי, וקולגות שלי אומרים שאני עיתונאי. הוא עיתונאי עם תעודה! אתם עוצרים עיתונאי עם תעודה! זה לא מעניין אותם, לא היה עם מי לדבר. הוא אמר לי לעלות לאוטובוס, אין שום סיבה, אחי! חבר! כי אני עיתונאי, אין לי מושג למה העלו אותי. אני מצלם סרטים דוקומנטריים, אני 20 שנה בתחום. תעלם שם, תמשיך להתעלם. תעלה למעלה. אתה דוחף אותי לרצפה. יש דבר כזה של מניעת תיעוד, אנחנו רואים את זה. אני יכול להגיד שמאוד לא אוהבים את הנוכחות שלנו שם, והיא משפיעה על הפעולה של השוטרים. מרחיקים, חוסמים, אתה מפריע לנו לעבוד, הפרעה לשוטר, הפרעה לשוטר. חוסמים עם הגוף, כשיש מאתרים. שחררו אותי איך שהגעתי לתחנה. והבינו שהם עשו שטות, מישהו שם בשטח. ושחררו, חזרו בהם. זה עצבן להרתיח אותי באותו רגע. יש לי חברים שוטרים, חלקם לא אוהבים את מה שקורה למשטרת ישראל. אני מקווה שזה קרה לי לגרום לזה שהם ירגיעו ויורידו את הרגל מהגז לגבי שאר העיתונאים.